נושא אחר לחלוטין עכשיו. העיתון מעריב חושף היום סערה בקהילת הסאדו-מאזו של ישראל, כאשר אחד מוותיקי הקהילה נחשד באונס. צעירה התלוננה במשטרה כי חבר הקהילה ניצל את החולשה שלה ואנס אותה. עידית אברפלד מנצלת את ההזדמנות הזאת כדי לבדוק איפה בדיוק עובר הקו בין יחסים בהסכמה לאונס וכפייה מינית כשמדובר ביחסים סאדו-מזוכיסטיים. סשן זה החלק הזה שבו החוקים הם החוקים של המשחק הזה שבעצם אנחנו קבענו בינינו. ואז בדרך כלל מתחילה התחלת הטקס, נאמר נקרא לזה. כאילו שתביעות אונס אינן מסובכות מספיק גם ככה, מגיעה למשטרה תלונתה של צעירה בת 25 מקהילת הסאדו בראשון לציון. על פי התלונה היא נאנסה על ידי המאסטר שלה, מאסטר אור, מוותיקי עולם הסאדו הישראלי. מאסטר אור טוען להגנתו שהצעירה הייתה שפחה שלו במשך 7 חודשים ועכשיו היא נוקמת בו על כך שהרחיק אותה ממנו ומהקהילה. על פניו נראה שיהיה לצעירה קשה במיוחד להוכיח את טענתה משום שהעיסוק ב-S&M עניינו כאב, השפלה ובדיקת גבולות הסבל. בגלל הכאב בוכים, אבל בגלל שנמצאים במקום כל כך מוגן וכל כך שמור, פתאום הבכי הזה מתחבר להגנה והופך להיות מה שאנחנו קוראים לו בכי של שחרור, שאתה משחרר מעצמך את כל החרא של היום, את כל הבאסה של הדברים שקרו לך, הכל, אתה בוכה את זה ואתה יוצא מזה נקי לגמרי. קונטרול אל דליט חלוטין. בניגוד למה שחושבים, לעולם הסאדו יש חוקים נוקשים וברורים במיוחד. זה המקום הכי קיצוני שבו כן הוא כן ולא הוא לא. הסכמה נמדדת בכל כך הרבה דרכים והיא כל כך מגובשת מבחינת כללים קיצוניים וממש, את יודעת, כמעט, אם נשתמש במילים שלנו, ממש אלימים כדי להגן על האנשים שלא הוא לא וזהו. ההתנהגות הסאדו-מזוכיסטית בהסכמה קורית כאשר יש סימולציה, לא במציאות היומיומית. כאשר התנהגות סאדו-מזוכיסטית קורית ביום-יום ללא סימולציה וזה נעשה ללא הסכמה, יש פה עבירה. אם BDSM מביא אנשים מופרעים, ממש לא. הוא מביא דווקא אנשים מאוד מודעים לעצמם לדעתי וממושמעים ובעלי שליטה עצמית. ומי שלא, השמועה יוצאת החוצה וכולם מיד יודעים מזה. רוב האנשים הם לא אנשים מהקהילה הסאדו-מזוכיסטית, או בטח לא אנשים מאוריינטציה או נטייה סדיסטית מזוכיסטית, ולא חייב להיות קשר ביניהם. זה מקרי בהחלט. ולמתעניינים, הסרט דרושה צייתנית ישודר מחר ב-10:30 בערוץ אגו, ערוץ 35. עכשיו